ברוכים הגולשים בדאדיז. נדבר היום על EPSים, אוקיי, ועל ההבדלים בינם לבין PU. EPS, חומר שהתעשייה חזרה אליו בעשור האחרון, בגלל כל מיני תמורות שהיו בתעשייה העולמית, קלארק פורם שנסגרה, ובעצם היה ביקוש לכל מיני אלטרנטיבות לגלשני ולגושי PU המסורתיים. EPS, Epolated Polystyrene, בשפה הישראלית, קלקר. קפיצת מדרגה מאוד משמעותית בשנים האחרונות של השייפרים בגישה לחומר, למדו את החומר, גם החברות השונות מייצרים היום שרפים שבהחלט מתאימים לעבודה עם גלשנים. כל המחלות ילדות שהיו בשנים הראשונות של העבודה עם החומר, פלאגים שיפים, חרבות שיוצאות, אוקיי, שקעים, בועות, כל מיני דברים כאלה, הצלחנו לפתור בשנים האחרונות. מגוון רחב של EPSים שמסתובב בשוק, צפיפויות שונות של החומר, כאן בדאדיז אנחנו חותכים את הגלמים, את הבלנקים בעצם בעצמנו, דבר שמאפשר לנו הרבה יותר משחק ברוקרים, בחלוקת נפח של הגלשן, ובעצם בסופו של יום באדפטיה של הגלשן לגולש הספציפי. ההבדל המשמעותי בין ה-APSים לגלשני PU המסורתיים, זה בעצם בתחושה של הפיל, שגם כאן עשינו כברת דרך מאוד רצינית בשנים האחרונות, בעבודה על השייפים, בחלוקות נפח השונות, בשרפים שאנחנו עובדים איתם היום. אנחנו יכולים לעשות מגלשן מאוד מאוד קל עד גלשן עם כובד שנותן לך פיל והרבה יותר תחושה איפה אתה נמצא על הגל ולאן אתה בעצם רוצה להגיע. אז ככה שבעצם מה שבא EPS ועשה, הוא פתח בעצם מניפה מאוד רחבה מגלשנים עם פיל מסורתי עד הגלשנים הכי מודרניים. בשנים האחרונות אפשר לראות גם בסבב המקצועני הרבה מאוד גולשים שבוחרים לטוס פשוט עם קוויבר שלם של EPS לאזורי תחרויות מסוימים, ובהחלט פה בארץ זאת הבחירה הנכונה לדעתנו. נותן לנו הרבה יותר דרייב, הרבה יותר ספרינגיות על הגל, מתאים לגלים הטיפה חלשים שיש לנו כאן בארץ. זהו, תעשו חיים.